אבא התחיל. אתה בחיים? שאל מה אני אוהבת? אמרתי בבמבה. ומה נורי אוהבת? וסע? איך הבמבה? טעים? מבוהלת ממני קצת. כן, לא מכירה את המקום. מה זה לא מכירה? אותי אבל היא מכירה, מה זה? ידיים? מה, אני באתי לראות איך היא נוסעת בבימבה. את נוסעת? ספי בא לראות איך את נוסעת יותר בבימבה. תראי לו איך את יושבת, מרימים רגל. מהר, נוסעת מהר, לא סתם. היא רוצה על הידיים של סבתא? חיבוק, חיבוק, נשיקה. היא מכירה אותי, אבל היא קצת מופתעת היום לראות אותי. נורי? נורי וסער. הם יבואו? נורי תבוא? מה? אבל שלא כל ההרכב. נורי וסער. אני לא יכולה להרים אותה. היא עולה. אני אקח. אל תצלם סתם. ידעתי שהוא יגיד לי את זה. ידעתי. אמרת לי שאתה מוחק את כל אני רוצה לצלם אותך. או לא רוצה. עזוב, אל תעשה סתם. אל תעשה סתם. עשינו תרגילים מספיק. לא צריך. אני לא אצלם יותר, אתה תצלם, רק אתה. אני לא נוגע. חלומות התגשמו, אם נכון ונרקוד עד הבוקר. Happy birthday to you, שהשנים יעברו בכיף ושמחה ובאושר. Happy birthday to you, חלומות התגשמו, אם נכון ונרקוד עד הבוקר. Come on, kiss me again, like we did last year. Do you remember when we did? Yeah, kiss me again, kiss the time this year. Winding up and down we go again. Oh baby, make me know you love me so again. הם הלכו והתחתנו למרות הכל, כי ידעו שהעולם יפה גדול, והר גבוה הם בנו ביתם, וחיו מאושרים יחדיו ושם. נערה ממש רוצה, לא צריך עוד שום דבר, כתוספת לאוצר כל נהדר. נערה ממש רוצה, לא צריך עוד שום דבר, כתוספת
נוספת לאוצר כל נהדר. יום אחד ביתו של הזקן נשרף, נשרפו האוצרות שהוא אסף. אנחנו נפגשים יום קשה היום עם מה שהיה בירושלים, אבל החיים נמשכים. איך אומרים? הופ הופ טרללה, גדלנו בשנה. אני רוצה לברך את כל החברים והחברות שחוגגים יחד איתי היום יום הולדת. אבל קודם לכן אני רוצה לבקש מכולנו שנזכור את החטופים כפי שעשינו את זה לפני שנה, ונתפלל לפחות בשקט שאולי ביום הולדת הבא ואולי עוד לפני כן הם יהיו איתנו כאן, ונאמר אמן. עכשיו אלינו, חבריי, מה אני יכולה לאחל לנו ולכל הציבור? הרי עבודה אין, דאגה לפרנסה אין. את החוץ עליהם, את החוץ. שבי ביקש, מזל טוב. בוא קצת שמאלה. הנה. מזל טוב חיים שלי יבלי, מזל טוב שיהיה כדורי מזל טוב. אנחנו קוראים את השמות. מאיר דורי, בבקשה תניף את היד. מזל טוב. סבא, אלון גם היה נהנה לבוא, אבל אלון גם היה שמח לבוא, אבל היה לו ג'ודו, הוא עכשיו מתמיד בג'ודו. הוא לומד להרביץ. בצורה מקצועית הוא לומד להרביץ. כן, כן.